שלום לדוד דוידוב מדידי פון ועורך דין זיו אנג'ל. נכון. אנג'ל, בואו נדבר על התנכלויות אלימות של בעלי חנויות סלולרי, לטענתכם, מכיוון שלא שולמה אגרה לוועדת הרבנים לענייני תקשורת, נכון? זה קשה להגיד בגלל שלא שולמה אגרה, אבל כן, אנחנו סובלים התנכלויות אלימות. מי מתנכל? חבר'ה קיצונים שמצליחים להסיט אותם נגדנו, נגד בעלי חנויות. אני לא אחד, אבל יש הרבה בעלי חנויות גם. אתה בעל חנות סלולרית, נכון? אני בעל חנות סלולר מ-2000... למגזר החרדי. נכון. אוקיי. בבני ברק. בבני ברק. יפה. היה לי שנים חנות, נתנו שירות למגזר, ועד שלפני שנה, שפתאום הגיעו דרישות לקחת תעודה של גוף מסוים, מאוד ספציפי, שהאחוז קנייה שלו אצלי הוא חלש יחסית משאר הכשרויות, ואני אוכל למכור רק את שלהם, אחרי שלא נהניתי לדרישה שלהם, גם בגלל הנזק הכלכלי שזה יכול לגרום לי, וגם בגלל שלא יכול לתת מענה. בכמה כסף מדובר? הדרישה לתשלום זה צ'ק עם פיקדון לתת. אני אפילו לא שאלתי את הסכומים, כי זה לקנות אך ורק מאותו גוף ספציפי ולמכור אך ורק את המוצרים שלהם. זאת אומרת, אם יש 10 סוגים של כשרויות, אתה יכול לקחת רק אחד ולמכור רק את זה, כי רק לזה הם מסכימים. לא נותנים לשום תחרות להיכנס, לא נותנים לשום תעודה להיכנס. אם אתה לוקח את שלנו, אתה חייב רק... כשאתה מסרב, מה קורה? זה אוי ואבוי. לי זה עלה ב... זיפו. לי זה עלה המון. בבריאות, בכספי גם. במשך שנה סבלתי מהפגנות מול החנות, שזה גרם להשחתה של רכוש, היו רודפים אותי גם אם אני הולך לרכב, הגיעו אליי הביתה קיצוניים, כל מיני קריאות של הסתה ואלימות. יש חברים שיש להם חנות, ששרפו להם את החנות. כשאני ניגשתי לעשות ביטוח עד לא מזמן, כי שמעתי ששורפים חנויות, נהניתי בשלילה בגלל שאנחנו דרגת סיכון מאוד מאוד גבוהה. זיו. אז למעשה מדובר ב... אליי פנו בעלי חנויות אחרי שעמותה שנקראת ועדת הרבנים לענייני תקשורת טענה שעושים שימוש באיזשהו חותמת שהם טוענים שהם שלהם. נכנסתי לעניין, התחלתי לקרוא את העניינים ופנו אליי בעלי חנויות כאלה, וקודם כל גיליתי תופעה שבעיניי מזעזעת. אנשים שרוצים להתפרנס מציעים כל מיני מוצרים ללקוחות שלהם ואומרים להם באיזשהו שלב, בפעולות מאוד מאוד אלימות. אנחנו לא מדברים על... אני ראיתי תמונות וסרטונים, הזדעזעתי, ובעצם מונעים מהם לפתוח את החנויות באלימות. אומרים להם, זה רק אנחנו או אף אחד? סיב, אני חייב להביא את תגובת עמותת ועד הרבנים לענייני תקשורת, במשרד עורך דין יוסי בנפתלי. הידיעה מורכבת משקרים וחצי אמיתות שהוצאו מהקשרן. קיים חשש שמונעת על ידי גורמים אינטרסנטים, ככל הנראה בעלי חנויות שמוכרים מכשירים סימן אישור מזויף. שהמנהל המיוחד נקט כנגדם הליכים משפטיים, ראשית יובהר וכולי. יש תגובה ארוכה מאוד, מפורטת מאוד, שיכול לקרוא אותה אצלנו בדיגיטל במלואה. סליחה, זה כל הזמן שיש לי לאייטם הזה, אני ממש מתנצל. אני מקווה שהצלחנו להביא אותו לתשומת ליבו של הציבור. יוסי, זיו אנג'ל, סליחה, תודה לך, וגם דוד דוידוב, תודה לכם על זמנכם הבוקר. שלום לדוד דוידוב מדידי פון. ועורך דין זיו אנג'ל. נכון. אנג'ל, בוא נדבר על התנכלויות אלימות של בעלי חנויות סלולרי, לטענתכם, מכיוון שלא שולמה אגרה לוועדת הרבנים לענייני תקשורת, נכון? זה קשה להגיד בגלל שלא שולמה אגרה, אבל כן, אנחנו סובלים התנכלויות אלימות. מי מתנכל? חבר'ה קיצונים שמצליחים להסיט אותם נגדנו, נגד בעלי חנויות. אני לא אחד, אבל יש הרבה בעלי חנויות אתה גם. אתה בעל חנות סלולרית, אני נכון? אני בעל חנות סלולר מ-2000... למגזר החרדי. נכון. אוקיי. בבני ברק. בבני ברק. יפה. היה לי שנים חנות, נתנו שירות למגזר, ועד שלפני שנה, שפתאום הגיעו דרישות לקחת תעודה של גוף מסוים, מאוד ספציפי, שהאחוז קנייה שלו אצלי הוא חלש יחסית משאר הכשרויות, ואני אוכל למכור רק את שלהם, אחרי שלא נהניתי לדרישה שלהם, גם בגלל הנזק הכלכלי שזה יכול לגרום לי, וגם בגלל שלא יכול לתת מענה. בכמה כסף מדובר? הדרישה לתשלום זה צ'ק עם פיקדון לתת. אני אפילו לא שאלתי את הסכומים, כי זה
לקנות אך ורק מאותו גוף ספציפי ולמכור אך ורק את המוצרים שלהם. זאת אומרת, אם יש 10 סוגים של כשרויות, אתה יכול לקחת רק אחד ולמכור רק את זה, כי רק לזה הם מסכימים. לא נותנים לשום תחרות להיכנס, לא נותנים לשום תעודה להיכנס. אם אתה לוקח את שלנו, אתה חייב רק... כשאתה מסרב, מה קורה? זה אוי ואבוי. לי זה עלה ב... זיפו. לי זה עלה המון. בבריאות, בכספי גם. במשך שנה סבלתי מהפגנות מול החנות, שזה גרם להשחטה של רכוש. היו רוטפים אותי, גם אם אני הולך לרכב, הגיעו אליי הביתה קיצוניים, כל מיני קריאות של הסתה ואלימות. יש חברים שיש להם חנות, ששרפו להם את החנות. כשאני ניגשתי לעשות ביטוח עד לא מזמן, כי שמעתי ששורפים חנויות, נהניתי בשלילה בגלל שאנחנו דרכת סיכון מאוד מאוד גבוהה. זיו. אז למעשה מדובר ב... אליי פנו בעלי חנויות אחרי שעמותה שנקראת ועדת הרבנים לענייני תקשורת, טענה שעושים שימוש באיזשהו חותמת שהם טוענים שהם שלהם. נכנסתי לעניין, התחלתי לקרוא את העניינים ופנו אליי בעלי חנויות כאלה, וקודם כל גיליתי תופעה שבעיניי מזעזעת. אנשים שרוצים להתפרנס, מציעים כל מיני מוצרים ללקוחות שלהם, ואומרים להם, באיזשהו שלב, בפעולות מאוד מאוד אלימות. אנחנו לא מדברים על... אני ראיתי תמונות וסרטונים, הזדעזעתי, ובעצם מונעים מהם לפתוח את החנויות. באלימות. אומרים להם, זה רק אנחנו או אף אחד? סיב, אני חייב להביא את תגובת עמותת ועד הרבנים לענייני תקשורת, במשרד עורך דין יוסי בנפתלי. הידיעה מורכבת משקרים וחצי האמיתות שהוצאו מהקשרן. קיים חשש שמונעת על ידי גורמים אינטרסנטים, ככל הנראה בעלי חנויות שמוכרים מכשירים סימן אישור מזויף. שהמנהל המיוחד נקט כנגדם הליכים משפטיים, ראשית יובהר וכולי. יש תגובה ארוכה מאוד, מפורטת מאוד, שיכול לקרוא אותה אצלנו בדיגיטל במלואה. סליחה, זה כל הזמן שיש לי לאייטם הזה, אני ממש מתנצל. אני מקווה שהצלחנו להביא אותו לתשומת ליבו של הציבור. יוסי, זיו אנג'ל, סליחה, תודה לך, וגם דוד דוידוב, תודה לכם על זמנכם הבוקר.